הרשל'ה מאוד אהב את עונת החורף, שבה שלג היה מכסה את רחובות העיר, וכל הלכלוך והעזובה היו הופכים ללובן נקי. רק מה, הפריע לו שהשמש, כשהוא פוסע ברחובות השכם בבוקר להעיר את האנשים לתפילה לבית הכנסת, מלכלך את לובן השלג, משאיר עליו עקבות של בוץ. חשב הרשל'ה וחשב. הוא מצא פתרון. בשביל שרגלי השמש לא ייגעו באדמה ולא ילכלכו את השלג, ארבעה אנשים יישאו את השמש על כתפיים.